כולם שומעים אותי טוב? כן, שומעים טוב, רואים טוב. מצוין, מצוין. מעולה, פנטסטי, פנטסטי. אז קודם כל, אני תמיד גם שמח אם פותחים מצלמות ככה, שנוכל לראות אחד את השני, במיוחד בתקופות כאלו. בנימה אישית, אני יצאתי למשלחת לארצות הברית, ואני עדיין תקוע פה, ועוד לא חזרתי לארץ. מחכה לטיסת חילוץ, וככה עבדנו ברקע. אני ואדיר ושון, שאני עוד רגע גם אציג את אדיר על הוובינר, שאנחנו נעשה היום ביחד עם דני. אז למי שלא מכיר אותי, קוראים לי אוהד שינלר, אני מנהל את תחום האקדמיה ב-Ignite the Spark. בשני משפטים עלינו, אנחנו חברה לתועלת הציבור, שקמה במטרה לקדם יזמים ומיזמים חדשים בתחום האנרגיה בארץ, בדגש על חדשנות באנרגיה, כמובן אנרגיה מתחדשת, פועלים משנת 2019, בשלל יוזמות שונות, החל מאירועים, הרצאות, וובינארים כמו היום, תוכניות אקסלרציה שונות, כמובן תחרות האנרגי טק אולסטאר ושבוע האנרגיה, שאני בטוח שרובכם, אם לא כולכם, הייתם מודעים אליו שקרה ממש בתחילת החודש, ולמעשה אנחנו מתפקדים כקהילה שמאגדת את כל בעלי העניין בתחום האנרגיה בארץ. היום יש לנו מעל ל-6,000 חברים, ואנחנו גם גאים ושמחים להגיד שבתקופת הפעילות שלנו, כמות הסטארט-אפים בתחום האנרגיה בארץ צמחה מפחות מ-100 למעל ל-300 סטארט-אפים בתחום האנרגיה בארץ. וקצת על גזרת האקדמיה שאני אחראי עליה, אז באמת תחת Ignite the Spark קיימת קהילה שנקראת Ignite אקדמיה, שבעצם מאגדת סטודנטים. לצורך העניין אנחנו מפעילים ותומכים ב7 תאים ומועדוני סטודנטים באוניברסיטאות והמוסדות המובילים בארץ, שעוזרים לקדם למעשה את הדור הבא של יזמי האנרגיה בארץ ולחשוף סטודנטים בתחום המאוד מאוד חשוב הזה. בקרוב אני אשלח כמה לינקים, אחד שמיועד למצטרפים חדשים לקהילת Ignite, אתם יותר מוזמנים להירשם למה שאתם רוצים לנכון, וכמובן טופס הרשמה לסטודנטים ספציפית לקהילת Ignite אקדמיה. ועכשיו אני אעביר את השרביט לאדיר ג'רסי, הוא סטודנט להנדסת חומרים באוניברסיטת תל אביב, הוא המון דברים גם מעבר לזה, מנהל את הסטודנטים שלנו לאנרגיות מתחדשות באוניברסיטת תל אביב, יזם אקלים בעצמו, עושה המון התנדבות מדהימה ב-Ignite ובעוד ארגונים אחרים, עבד מאוד קשה בשביל לארגן גם את הוובינר היום. אז אדיר, אני שמח להעביר לך את השרביט. תודה אוהד, וגם תודה לכל מי שמצטרף אלינו עכשיו. באמת אוהד ואני עבדנו על זה המון, ככה במהלך המערכה שהייתה עכשיו עם איראן, חשבנו על איזשהו נושא שגם מעניין אותנו, וככה באמת גם יצרנו קשר עם דני שאני כבר אציג אותו. אז כמו שאוהד אמר, אני מנהל את את התא הסטודנטים של אנרגיות מתחדשות באוניברסיטת תל אביב, וגם כמו Ignite אנחנו עושים אירועים כמו האירוע שהיה לאחרונה גם בשיתוף עם אנרג'יקום של הגירה. דוגמה גם הזמנו את לירן דור שהרצה לנו על Waste to Energy וכל מיני נושאים שקשורים לתחום הזה. עכשיו בוובינר הזה אנחנו נדבר כמו שאתם יודעים על אנרגיה גרעינית. אנחנו נעשה עכשיו סשן של הרצאה של כ-50 דקות, אחריה יהיה זמן לשאלות ותשובות. מוזמנים לכתוב כל שאלה שיש לכם בצ'אט, אנחנו נבחר בסוף ההרצאה את השאלות. בואו נראה. וזה בגדול. אז דני גרוסמן הוא מייסד שותף ומנכ"ל של נוקלריטי, חברה שמובילה פיתוח של SMR, בעצם של כורים גרעיניים קטנים, בטכנולוגיה שהיא חדשנית, הוא גם בטח ידבר על זה. דני גם אני יוצא של אחת מתוכניות האקסלרציה של Ignite the Spark, אז לא סתם פנינו אליו, איש עם הרבה עשייה. וטוב, בוא נעביר את השרביט. דני, תיכנס להרצאה שלך. כן, צהריים טובים לכולם. נעשה רגע share. כן, אז כמו שנאמר, אני אדבר עכשיו רצוף איזה 50 דקות בלי לנשום ובלי הפסקות. שאלות שעולות לכם פשוט לרשום בצ'אט, ובסוף הסשן הפרונטלי אז אנחנו נקרא שאלות נבחרות ונענה על מה שצריך, או מה שנצליח. זהו, אז אני הולך לדבר על אנרגיה גרעינית. בסגנון התקופה האחרונה נקרא לזה Big Beautiful Nuclear Energy.
טיפה ממש מילה על קצה המזלג עליי ועל נוקלריטי. אז נוקלריטי הוקמה ב-2022, שותפי עמי נגלר ואני דני גרוסמן. המשימה שלנו הייתה לקדם אנרגיה גרעינית בישראל ולהביא יצרני אנרגיה גרעינית לישראל אם אפשר, עם כל המורכבויות שאנחנו נדבר עליהן בהמשך היום. ובשנה האחרונה עשינו פיבוט משמעותי לכיוון טכנולוגי, ואנחנו כרגע עושים סבב seed round, מה שנקרא, לבנייה של ה-SMR שלדעתנו הכי כלכלי בשוק היום, ואנחנו נדבר על הבעיות בתחום האנרגיה הגרעינית, ולמה לדעתנו האספקט הכלכלי הוא הקריטי, והפיבוט לכל הסיפור הזה. אז אנחנו מנסים להביא פתרון שהוא הרבה יותר כלכלי מהקורים שיש היום בעולם, ובזאת אני אפסיק לדבר פחות או יותר על נוקלריטי, ואנחנו נצלול ישר לעסק, הזמן שלנו קצר. ההרצאה היא טיפה אקלקטית, אני אגע ממש בקצה המזלג בהרבה דברים. אני לא חושב שיצאו מפה מהנדסי גרעין מדופלמים אחרי ההרצאה שלי, והכוונה היא לא להיכנס לפרטים טכניים, ולכן זה עלול להישמע טיפה בכותרות, אולי קצת יותר מדי, אבל אני מבטיח לכם שמאחורי כל שקף כזה יש הרבה מאוד עומק, ואפשר לשאול שאלות ספציפית ולצלול, ועמכם הסליחה שאנחנו מנסים לחסות הרבה. מה שכן, אתם תצאו מפה, אני מקווה, עם כמה אנקדוטות משעשעות לארוחת ערב עם חברים או לפאב, שתוכלו לדבר על אנרגיה גרעינית בידענות. אז זה הרווח שלנו מהסיפור הזה. אז נתחיל באיזה הקדמה, Nuclear 101, באמת בייסיקס. ראיתי שיש לנו משתתפים בסמינר מ-NT טאו, אז זה גם יעורר אולי אנטגוניזם אצלהם. כשאנחנו מדברים על אנרגיה גרעינית, יש לנו שני טעמים. טעם ראשון זה פיוז'ן, היתוך, וטעם שני זה פיז'ן, ביקוע. התחנות הגרעיניות שפועלות היום בעולם עובדות עם פיז'ן, עם ביקוע, וזה הציור הימני. באירוע הזה יש לנו נוטרון, חלקיק תת-אטומי, שעובר ליד גרעין בקיע, במקרה הזה אורניום 235, ואם הוא עובר מספיק קרוב ומספיק לאט לצורך העניין, אז הגרעין הגדול הזה מתפצל לשני גרעינים יותר קטנים, ומשחרר הרבה מאוד אנרגיה בתהליך, והאנרגיה הזאת הופכים לחום, ובהמשך הופכים לחשמל. בצד השמאלי יש לנו את תהליך ההיתוך, הפיוז'ן, ופה יש לנו שני גרעינים של דיטריום וטריטיום, בגדול גרעיני מימן, איזוטופים של מימן, והם צריכים להיפגש, וכשהם נפגשים מספיק קרוב, הם מולחמים לצורך העניין לגרעין יותר כבד של הליום, ואנרגיה משתחררת בתהליך הזה. הסיפור הזה של ההבדל המשמעותי והקריטי, הקטן אך הקריטי בין פיז'ן לפיוז'ן, זה שבפיז'ן הנוטרון הוא לא טעון, ויכול להתקרב לגרעין, לא טעון חשמלית, ויכול להתקרב לגרעין בלי להילחם בשום דבר, הוא פשוט מטייל לידו. במקרה של היתוך, שני האטומים האלה הם טעונים בדרך כלל, ויש דחייה חשמלית מאוד חזקה ביניהם, וכדי שהם ייפגשו מספיק קרוב כדי שיקרה פיוז'ן, הם צריכים להילחם בדחייה החשמלית המאוד מאוד חזקה, וזה אומר בעצם לחצים מאוד גבוהים וטמפרטורות גבוהות, שיהיה מספיק לחץ ואנרגיה במערכת כדי לגרום להם להיפגש, וזה מאתגר. מהדבר הזה, מהפיזיקה הזאת של להתגבר על הדחייה החשמלית בפיוז'ן, לעומת בלי מחסום להגיע לגרעין בפיז'ן, נובע מזה שפיז'ן קל מאוד לעשות ברמת הפיזיקה, והאתגר בפיז'ן זה בגלל שזה כל כך קל לעשות, זה שהעסק לא יצא משליטה, אתה צריך לדאוג שזה יהיה כל הזמן מקורר כמו שצריך, ואתה צריך לדאוג שתגובת השרשרת הגרעינית הזאת לא תצא משליטה. זה האתגר בפיז'ן, בביקוע. כרגע פיז'ן הוא בערך 10% מהפקת החשמל העולמית. בתמונה פה רואים את הכור של ברקה באיחוד האמירויות, הכור האחרון שנבנה בעולם. ממש סיימו אותו לפני חצי שנה לדעתי, את הכור הרביעי. בצד שמאל יש לנו, לצערנו אין לנו דוגמאות של היתוך שעובד ומייצר חשמל, וזה בגלל האתגרים המאוד משמעותיים שעדיין לא פוצחו. יש הרבה השקעה, יש הרבה התקדמות בתחום הזה, עדיין אין לנו דוגמאות עובדות של הדבר הזה, חוץ מהשמש, שם זה קורה,
ומי שמתגבר על הדחייה החשמלית זה הגרביטציה שמועכת את כל האטומים האלה ביחד בליבה של השמש. הערה על נשק, גם היתוך וגם ביקוע מוצאים את מקומם המכובד בנשק גרעיני, פצצת מימן או פצצה מודרנית גרעינית, הפיז'ן, יש פצצת פיז'ן, פצצת ביקוע, שמציתה פצצה של פיוז'ן. זאת אומרת, שתי הטכנולוגיות האלה חיות בשלום בנשק גרעיני מודרני. אז זה רק בשביל ליישר קו על שימוש בטכנולוגיה לצבא. כמה מילים ממש בנפנופי ידיים, תחנות טרמיות, שזה תחנות פחם, תחנות גזיות, אפשר גם להסתכל על תחנות גאותרמיות אולי קצת במקום מסוים. יש בוילר שמייצר חום, הבוילר הזה בתחנה פחמית זה לשרוף פחם, בתחנה גרעינית הבוילר הזה זה תהליך הפיז'ן שדיברנו עליו שמייצר חום. החום הזה נמצא באזור הזה, נקרא לאזור הזה הבוילר, הבוילר הזה מייצר קיטור כמו קומקום חשמלי, הקיטור הזה נכנס מסובב טורבינה שמסובבת גנרטור, ואז יש איזו מערכת קירור שמקררת את הקיטור הזה ומחזירה אותו פנימה לסיבוב הבא. אז בגדול יש אנלוגיה יחסית ברורה בין הסוגים של התחנות הטרמיות, ותחנה גרעינית היא תחנה טרמית בסופו של יום. ההבדל המאוד משמעותי, חדי העין יבחינו שבתחנה פחמית יש הרבה מאוד עשן שחור שיוצא ופליטות לאטמוספירה וזיהום אוויר ודברים כאלה. בתחנה גרעינית אין שום פליטות לסביבה בתהליך הייצור של החשמל. והעשן הלבן הזה המפחיד שתמיד מצלמים את המגדלי קירור הענקיים האלה עם העשן הלבן האלה, זה בסך הכל ידי מים. זה לא מזהם בשום צורה, זה עננים. אם אנחנו נכנסים עכשיו טיפה יותר לאזור הגרעיני, ובאמת אני מרפרף פה בהיי לבל, אז פה באזור הליבה יש את המוטות דלק הגרעיניים, אנחנו תכף נדבר עליהם. המוטות הדלק הגרעיני מכילים את האורניום המועשר, ושם קורה הפיזיקה של תהליך הפיז'ן והניוטרונים מתרוצצים, והם מוקפים במים כל הזמן בזרימה מאוד מאוד חזקה של מים שלוקחת חום מהאזור הזה של הדלק הגרעיני, ולוקחת את החום מהאזור של הביקוע, ומעבירה אותו דרך מחליף חום שהופך את המים במעגל המשני לקיטור, והקיטור הזה מסובב את הטורבינה שמסובב את הגנרטור שעושה את החשמל וחוזר לסיבוב הבא. אז יש לנו בעצם מים במעגל הראשון שמקררים את הליבה, מעבירים את החום למחליף החום שהופך את זה לקיטור, והקיטור הזה שמסובב את הטורבינה. כל האזור הזה של הליבה נמצא בתוך מיכל לחץ. מיכל הלחץ הוא בגדול 150 אטמוספירות, מיכל צלילה לסקובה דייבינג זה 150-200 אטמוספירות, זה לחץ מאוד גבוה, פי 15 מלחץ אטמוספרי, והסיבה היא שרוצים את המים בטמפרטורה כמה שיותר גבוהה לפני שהם רותחים. אז הטמפרטורה פה היא בערך 300 מעלות, הלחץ הוא 150 אטמוספירות, זה אתם יכולים לדמיין מיכל די משמעותי. הגובה של המיכל הזה סדר גודל 20 מטר, העובי של הקירות שלו סדר גודל 15-20 ולפעמים 30 סנטימטר עובי פלדה. מייצרים את זה ביציקה, אירוע מאוד מורכב וטכנולוגי, יש 5 מדינות בעולם שיודעות לעשות מיכלים כאלה, אפילו ארצות הברית כבר לא יודעת לעשות את המיכלים האלה, בגדלים האלה של כורים מסחריים. עד כאן על בגדול איך זה נראה מבפנים. שכחתי את האירוע החגיגי הזה, שזה המעטם, כיפת המעטם או ה-containment structure. הדבר הזה זה מה שרואים מבחוץ, זה הכיפה הגבוהה הזאת, שהיא בעצם התפקיד שלה הוא בטיחותי. במקרה של תאונה ויש איזושהי פריצה במיכל או בצנרת ומתחיל להשפריץ החוצה חומר שיכול להיות שהוא מעורבב עם הדלק והוא רדיואקטיבי, המטרה של המעטם הזה זה לשמור את כל החומר הרדיואקטיבי במיכל המעטם, מבנה המעטם סליחה, כדי שלא יצא לסביבה ויפגע באנשים. צ'רנוביל לא היה מעטם כזה, זה פיצ'ר בטיחותי שהסובייטים בזמנו החליטו שהוא מיותר כי הוא יקר. במערב לא היו ואין דברים כאלה בלי שיש מיכל מעטם ששומר על הסביבה במקרה של תאונה. זה בעצם המחסום האחרון. יפה,
בואו נדבר טיפה על דלק גרעיני. אז אתם רואים פה בצד שמאל יד של מישהו ואיזה נקודה קטנה, תלוי ברזולוציה של המסך שלכם, זה משהו, קפסולה של דלק גרעיני, משהו כזה, בערך 100 גרם. מבחינת אנרגיה שמפיקים ממנה בכורים סטנדרטיים שיש היום, היא אקוויוולנטית לאנרגיה שאתה מוציא מ1.5 טון של פחם, או מ7-8 טון של נפט, או 2.5 טון של עץ, בסדר? אם אנחנו מסתכלים על 100 טון כזה של של דלק גרעיני, 100 טון של דלק גרעיני יכולים להניע קור של ג'יגוואט. קור של ג'יגוואט זה בערך 1,000,000 אנשים. קור של ג'יגוואט 24/7 למשהו כמו 5-6 שנים ב100 טון של דלק. בסדר? דלק גרעיני זה עד כדי כך אפקטיבי מבחינת הניצול של הדלק. אם אנחנו חושבים על זה, ויש לנו עכשיו בתוך הכור 100 טון של דלק, ואנחנו קונים מנה נוספת של 100 טון, יש לנו שקט בגדול למשהו כמו 10 שנים, לפני שאנחנו צריכים לקנות עוד פעם דלק. הדבר הזה זה ביטחון אנרגטי אסטרטגי. אתה יכול לשים בתוך מחסן תת-קרקעי דלק ל10 שנים, אם יש לך איזו תקלה אסטרטגית והחברים שלך שמכרו לך דלק כבר לא רוצים למכור לך כי אתה לא מתנהג יפה, יש לך 10 שנים או להסתדר או למצוא מישהו אחר שימכור לך. זה נקרא ביטחון אנרגטי אסטרטגי. בוא נדבר רגע על אורניום והעשרה. אז אורניום כמחצב שאנחנו מוצאים אותו בכדור הארץ, מכיל 99.3 אורניום עם 238 חלקיקים תת-אטומיים של נוטרונים או פרוטונים, מה שנקרא איזוטופ. אורניום עם 238 חלקיקים תת-אטומיים, ורק 0.7% ממנו זה אורניום 235, יש לו 3 פרוטונים פחות. ה-235 הוא מה שעוזר לנו בעיקר, לא רק, אבל עוזר לנו בעיקר לייצר אנרגיה גרעינית, והסיבה היא שההסתברות שעובר לידו נוטרון, ההסתברות שהוא יעשה ביקוע וייצר את כל התהליך שאנחנו רוצים, הוא במשהו כמו 6 סדרי גודל יותר גבוהה מאשר 238. זאת אומרת שככל שיש לנו יותר 235 בתוך הדלק שלנו, ככה הדלק שלנו יותר יעיל. ולכן מה שעושים באנרגיה גרעינית זה כמעט תמיד מעלים את אחוז ה-235, שזה נקרא העשרה. אז בטבע יש לנו 0.7%, בכורים סטנדרטיים שיש היום בעולם, כורי מים, יש לנו בין 3-5% העשרה, כורים מתקדמים, כורים מהירים, אנחנו נתייחס לזה בהמשך, זה 5-20%, ומעל 20% זה כבר לא נחשב העשרה אזרחית, וב-90% יש לנו נשק, ויש לנו כורים צבאיים, הכורים של צוללות גרעיניות, הכורים של נוסעות מטוסים אמריקאיות, משתמשות בדלק בהשערה של 90%, בגלל הדרישות הצבאיות, ובגלל שיש שם חיילים גם ככה, וזה מערכת נשק, אז זה נוח. לסבר את האוזן, המנת דלק הראשונה של כור גרעיני, זה הרכיב הכי יקר מבחינת ה-bill of material, בסדר? זה השורה הכי גבוהה מבחינת חומר, כשבונים כור גרעיני זה הדלק הראשוני. זה מאוד יקר, מצד שני, כמו שראינו, זה מחזיק להרבה שנים, בניגוד לדלק של תחנות פוסיליות כאלה ואחרות. כמה עובדות, רק כדי להוריד את זה מסדר היום. כור גרעיני אזרחי לא יכול, גם צבאי, כור גרעיני לא יכול להתפוצץ כמו פצצה גרעינית, בסדר? הסיבה היא שההעשרה היא הרבה יותר נמוכה, תהליך הרבה פחות יוצא משליטה כמו בפצצה גרעינית. פצצה גרעינית זה בעצם תהליך ביקוע שבהגדרה מוצאים אותו משליטה ונותנים לו להשתולל הכי הרבה שהוא יכול, תגובת שרשרת שיוצאת משליטה. בכור גרעיני יש העשרה הרבה פחות גבוהה ולכן אינרנטית קשה לייצר תהליך כזה, לא שאי אפשר, אפשר, אבל הכור הזה פשוט מפרק את עצמו לפני שהוא מצליח לייצר פיצוץ משמעותי, כי הוא לא נבנה לעשות פיצוץ משמעותי. הוכחה לזה, צ'רנוביל זה הניסיון הכי משמעותי לפוצץ, ממש לפוצץ כור גרעיני, בסדר? הם פשוט הוציאו את כל הבלמים ואת כל מנגנוני הבקרה, וייצרו מצב שהכור פשוט יצא משליטה לחלוטין, והתחיל לעשות תגובת שרשרת אקספוננציאלית ולא נשלטת, ולראיה, מה שהקיף את הכור עצמו בהחלט התפוצץ, אבל הבניינים שהיו צמודים אליו שלמים לגמרי, כורים 1 ו3 בצ'רנוביל המשיכו לעבוד עשרות שנים אחר כך. זה לא פיצוץ גרעיני בשום צורה.
זה כן סופר מזהם, כי הדלק הגרעיני שהוא רדיואקטיבי בשלב הזה מתפזר לסביבה, זה לא פיצוץ גרעיני, ובאותה מידה גם אם עכשיו ננסה לתקוף כור גרעיני, לא נצליח לייצר פיצוץ גרעיני כתוצאה מהדבר הזה, זה רק יפזר קרינה לאזור שנפגע. יפה, אז זה היה מבוא קצר טכנולוגי. בואו נדבר על רגע, ופה אני הולך לעצבן אנשים שחושבים אחרת ממני, אבל לפחות יהיה לנו דיון מעניין. למה צריך אנרגיה גרעינית? ויש כמה סיבות טובות, בואו נסתכל עליהן. אז העובדה המצערת היא שלמרות שאנחנו כל הזמן שומעים שאנרגיות מתחדשות הן הכי זולות לבנייה וכולי, כשאנחנו מסתכלים בעולם מה קורה, לא בונים פחות פחם. תחנות פחמיות ותחנות גזיות בונים יותר ויותר. והסיבה היא די פשוטה, אנחנו תכף נדבר עליה, אבל בעיקר המדינות שצריכות להגדיל את כמות החשמל שלהם ברשת, כי יש להם עוני אנרגטי, אני מדבר על מדינות מתפתחות בדרום הגלובלי במרכאות, שם בונים פחם, יותר ויותר תחנה פחמית חיה 30 שנה סדר גודל, אנחנו מדברים על 300 ג'יגוואט של תחנות פחמיות שהולך להיבנות בשנים הקרובות באזורים האלה. העובדה היא שכל מי שחושב שאנרגיות מתחדשות פותרות את הבעיה, צריך לשאול את עצמו, אז למה לא כולם בונים רק אנרגיות מתחדשות? כי העובדה היא שזה לא מה שקורה. כדי רגע לשים פה מספרים, אנחנו רואים שפחם, שזה הרובריקה התחתונה האדומה פה, ממשיך לצמוח, לא עוצר, גז לא עוצר, גודל, אנרגיה גרעינית די סטטית, לא צומחת, אנרגיה הידראולית די סטטית, וסולר ווינד גדלים, אבל לא מספיק מהר בשביל לעצור את הגדילה של גז ופחם. זה תמונת המצב הגלובלי. בואו נסתכל שנייה על תחנת אורות רבין בחדרה, שכולנו מכירים שם מכביש 2 שאנחנו עוברים. התחנה הזאת היא בשיאה הייתה 2,600 מגוואט, אני חושב שפרקו מאז את חלק מהתחנות הפחמיות, מהבוילרים של הפחם ועושים הסבה לגז, ויש פרויקט וכולי, אבל בואו נתייחס לזה כאילו כל התחנה היא כרגע פחמית. בכל יום, טוב אני גיליתי לכם, אבל אתם צריכים לשאול את עצמכם כמה פחם שורפים שם כל יום. התשובה היא 18,000 טון, 18,000 טון פחם כל יום בתחנת חדרה הפחמית, שהיא עובדת בהספק המלא שלה, היא עובדת בהרבה פחות היום, לשמחתנו, אבל אם היא הייתה עובדת בהספק מלא, ובאשקלון יש תחנה שעובדת בהספק מלא עדיין לדעתי, 18,000 טון פחם כל יום, וזה מתרגם ישירות ל-50,000 טון פחם, ל-50,000 טון CO2 כל יום, עם בונוס של 5,000 טון אפר פחם שנשאר אחרי השריפה, ומזהמים וחומצות ודברים מאוד מאוד לא סימפטיים, שאם אתה לא משקיע הרבה מיליארדים בלסנן אותם, אתה פוגש אותם אחרי זה בתור גשם חומצי ותחלואה. חוץ מזה יש זיהום חלקיקי היסטרי, אתם מכירים, תשאלו את החבר'ה בחדרה איך נראית הכביסה הלבנה שלהם, זה לא משהו סימפטי במיוחד. ישראל נסיכות גז, נעבור לגז טבעי. גז טבעי משפר מאוד את מצב הבריאות הציבור בגלל שהוא מזהם הרבה פחות. מבחינת החומר שצריך, עדיין צריך 10,000 טון של גז ביום, ועדיין יש 30,000 טון CO2 לאטמוספירה כל יום, לא טריוויאלי. אז נעשה אנרגיות מתחדשות. בואו נעשה אנרגיות מתחדשות, מצטלם נורא טוב, אנחנו בעד אנרגיות מתחדשות. בואו ננסה רגע לבנות את ישראל ב-2050 עם אנרגיות מתחדשות. אנחנו מתקינים עכשיו 80 ג'יגוואט של פאנלים של PV, ואנחנו מוסיפים 300 ג'יגוואט שעה של אגירה בבטריות. בערך 10 מיליון מכוניות טסלה שחיברנו עכשיו בתור אגירה. מה זה נותן לנו? אז אם אנחנו מסתכלים רגע, זה הצריכה של החשמל במדינת ישראל ב-2050 בג'יגוואטים, ואנחנו רואים צריכה של יום לעומת לילה, 4 ימים בחודש אוגוסט, זה הקו הזה. אנחנו רואים שבצהריים ה-PV מייצר המון חשמל, 80 ג'יגוואט, משהו כזה,
מספק את הצריכה וממלא את הבטריות שלנו, וכשהשמש שוקעת, הבטריות מספקות כל הלילה אנרגיה והכל מצוין, ואפילו ביום הזה היה לנו כבר, הבטריות התמלאו והתחלנו לזרוק את החשמל של ה-PV כי לא היה מה לעשות איתו, הבטריות היו מלאות, אז בקיץ מצבנו די פנטסטי, אנחנו אפילו זורקים קצת חשמל לפח כי אין מה לעשות איתו. ואז מגיע החורף. בחורף בממוצע השמש פי 3 יותר חלשה, אין לנו מספיק שמש בשביל למלא את הבטריות. ואז מה שקורה מתישהו ב8-9 בערב, אנחנו מדליקים מערך שלם של תחנות גזיות כל הלילה כדי להחזיק את החשמל. בלילה לא צורכים הרבה פחות חשמל, בסדר? זה בערך 20-30% פחות מהממוצע בלילה ו20% יותר ביום. בלילה צריך עדיין המון חשמל. אז אנחנו רואים פה את האפור הזה שזה ההספקה הגזית. אז מה שקורה זה שבגלל שהשמש פי 3 יותר חלשה, אנחנו עדיין צריכים תחנות גזיות, למרות ששמנו, בממוצע אנחנו מספקים הרבה יותר ממה שצריך. מחיר החשמל הוכפל בגלל, יש לנו בעצם מערך אחסנת אנרגיה עצום בגודלו, המודל הזה מניח שבטריות יהיו הרבה יותר זולות מאשר הם היום, זה עדיין לא מספיק. יש לנו מערך מקביל של תחנות גזיות שלא עושות שום דבר, מחכות לחורף כדי להתחיל לעבוד כל הלילה. תחשבו על הבזבוז התשתיתי של משהו שלא עובד כל היום ובנית אותו. והכי כואב, יש לנו 1,600 קילומטר משטח מדינת ישראל מרוצף בפאנלים סולאריים. גוש דן, תל אביב, 50 קילומטר רבוע. בסדר, אנחנו מדברים על בערך 2 מיליון דונם ממדינת ישראל, זה מאוד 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 משמעותי, אני לא חושב שזה ריאלי. אין אף מדינה שמתקרבת לאפס את הפליטות שלה עם אנרגיות מתחדשות, זה פשוט לא ישים הסיפור הזה. גרמניה היא דוגמה מצוינת לזה שהם פשוט הלכו לכיוון הלא נכון, השקיעו לפי הערכות 700 מיליארד דולר, ועדיין הם פולטים בייצור חשמל פי 6 יותר גזי חממה מאשר צרפת השכנים, שבשנות ה-70 עשו את הדבר הנכון. אז אם אנחנו נעשה את אורות רבין בגרעין, אז אנחנו לא פולטים שום גזי חממה ושום דבר לסביבה, זה מעט מאוד דלק, כמו שראינו, דלק שמחזיק הרבה מאוד זמן. אני לא אכנס יותר מדי לפרטים, אבל בגלל הניצול שטח הסופר יעיל של אנרגיה גרעינית, בגלל הנצילות של הדלק, כמות המשאבים, כל המטריקות הירוקות של רעילות לאדם, רעילות לסביבה, זיהום מאגרי מים וכו', אנרגיה גרעינית היא ללא ספק מהירוקות ביותר שאפשר. וזה גם, אנחנו נתייחס לזה אולי אחר כך, וזה הסיבה שאנחנו צריכים אנרגיה גרעינית, היא אמינה, היא מאוד יעילה, היא מאוד ירוקה, והיא בהחלט ביטחון אנרגטי כשצריך. יפה, אנחנו טיפה בפיגור, אני ברשותכם מאיץ טיפה. בואו נדבר על קרינה, ובעיקר על פחד מקרינה. בסוף יש איזשהו חוסר רציונליות שטבוע בנו כבני אדם, אנחנו לא יודעים כל כך לכמת סיכונים בצורה רציונלית. רוב האנשים הרבה יותר מפחדים מלטוס במטוסים מאשר לנסוע במכוניות, למרות שכל סטטיסטיקה בכל מטריקה שתבדקו, הרבה יותר מסוכן לנסוע במכונית, הסיכוי להיפגע ולהיהרג הרבה יותר גבוה מאשר לטוס במטוסים. הסיבה שאנחנו נורא מפחדים זה שתאונות דרכים לא מגיעות לחדשות, אנחנו לא קוראים עליהן בעיתון, אנחנו לא חושבים עליהן. תאונות מטוס הם בפי החדשות ושידור ישיר ורואים מטוס מפויח ומשפחות בוכות, והאימפקט של זה הוא אדיר עלינו, וזה מה שאנחנו זוכרים, ולכן זה מה שמפחיד אותנו. אנרגיה גרעינית היא הקצנה של האירוע הזה, זה באמת מפחיד לראות כור גרעיני שעולה באש, אבל אם אנחנו מסתכלים על העובדות, אז אני לא אטריח אתכם לקרוא את כל הסיפור הזה, אבל ב-3 Mile Island, התאונה הגרעינית המפורסמת הראשונה, לא השתחררה קרינה לסביבה בכלל, ולא היו נפגעים. צ'רנוביל, בערך 130 אנשים מתו בשבועות אחרי התאונה מחשיפה מטורפת לקרינה, בערך 3,000 מתו בשנים שלאחר מכן, זה לא סגורים על המספרים, בעיקר כי נורא קשה להוציא את המספר הזה מתוך הרעש רקע, בערך רבע מהאנשים יחטפו סרטן, סתם כי זה הביולוגיה שלנו, בלי קשר לאסונות גרעיניים. אז כשיש כמה עשרות מיליוני אנשים שנחשפו לקרינה,
למצוא את 3,000 האלה שחטפו את זה מאוד מאוד קשה, וזה לא ברור המספר, והוא בהחלט לא מיליונים, הוא כנראה באזור האלפים. ופוקושימה, אף אחד בפוקושימה, חוץ מאולי מהנדס אחד במפעל שחטף, סרטן ריאות, בפוקושימה אף אחד לא מת כתוצאה מחשיפה לקרינה. מתו 20,000 אנשים בצונאמי, מתו 2,000 אנשים מהפינוי החפוז של בתי חולים גריאטריים, אבל אף אחד לא נפגע מקרינה. אבל פוקושימה זה אסון גרעיני נוראי. לא, פוקושימה זה צונאמי נוראי. ואחרי זה הייתה התנהלות שהיא לא הייתה כל כך טובה. כל הצרות האלה של אנרגיה גרעינית והתאונות שכולנו זוכרים, בואו נסתכל עליהם בקונטרסט למה האלטרנטיבה, שכמו שאמרנו, אם אנרגיות מתחדשות לא יכולות לעמוד בבייסלוד שנדרש לגריד, למרות שהן תוספת מצוינת וירוקה, הם לא יכולים להחזיק את הגריד לבד, אז האלטרנטיבה לאנרגיה גרעינית זה לשרוף פחם או לשרוף גז, והערכה היא שהרבה מיליונים של אנשים מתים מזיהום אוויר בעולם כתוצאה בין היתר משריפה של פחם ודלקים פוסיליים. ומישהו עשה חשבון ואמר שאנרגיה גרעינית, בגלל שהיא החליפה תחנות פוסיליות, בעצם הצילה מיליוני אנשים שהיו חוטפים מחלות זיהומיות בריאות ומתים בגלל האלטרנטיבה. אז בגדול, אנרגיה גרעינית היא סופר סופר בטוחה כמעט כמו רוח וכמעט כמו אנרגיה סולארית, וסדרי גודל יותר בטוחה לבריאות של בני אדם מדלקים פוסיליים. בסדר? זה משהו שחשוב להפנים ולהפסיק לפחד מהסכנות של אנרגיה גרעינית, כי זה לא רציונלי במבחן התוצאה. בואו נדבר על קרינה רגע, ואולי זה קצת מורכב לשעה הזאת של הערב, אבל ננסה בכל זאת. אז יש המטריקה של אנרגיה, של חשיפה לקרינה אפקטיבית, מה שהגוף מרגיש לצורך העניין, היא יחידה שנקראת סיברט, אנחנו לא ניכנס ללמה זה, במקרה הזה נדבר במילי סיברט, אלפיות של סיברט. אם אנחנו מסתכלים על מה עושה נזק, אז כמובן שאם אתה בצ'רנוביל וחטפת אלפי מילי סיברט, יש לך נזק, אתה או שתמות במקום אם זה מנה מאוד מאוד גבוהה של אלפי מילי סיברט, או שאתה תחטוף סרטן בוודאות די גבוהה. החשיפה הכי נמוכה שעדיין אפשר להוכיח שהיא גורמת לעודף תמותה כתוצאה מסרטן מתישהו במהלך החיים, היא 100 מילי סיברט, בסדר? אם אתה חוטף 100 מילי סיברט, הסטטיסטיקה מראה שההסתברות שלך לחטוף סרטן עולה ב0.5%. אז אם אמרנו קודם שבערך חצי מהאוכלוסייה, בלי קשר לכורים גרעיניים ולקרינה, תחטוף סרטן כי ככה החיים, אז הסיכוי שלך עלה מ-25% ל-25.5% אם חטפת 100 מילי סיברט. אם חטפת פחות, אנחנו לא יכולים להוכיח שזה גורם לסרטן מתישהו במהלך החיים. פשוט אין שום הוכחה לדבר הזה, וקשה מאוד להראות את האפקט הזה, כי או שהוא לא קיים, או שהוא מאוד מאוד חלש. המנה הממוצעת לבן אדם בשנה היא משהו כמו 3 מילי סיברט, יש מקומות בעולם, יש באיראן מקומות, יש בהודו, בגוג'ראט מקומות שבהם המנה הממוצעת היא הרבה יותר גבוהה, משהו כמו 7 מילי סיברט. אם אתה הולך עכשיו לבית חולים ועושה CT, חזה זה 5 מילי סיברט, אם אתה עושה CT מלא אתה מקבל 10 מילי סיברט. אם אתה אוכל בננות, אם אתה נמצא במרתף וחשוף לרדון, ואם אתה יוצא לאור השמש אתה חוטף מנה של קרינה. והשאלה היא איפה עובר הגבול, מתי זה כבר מוגדר מסוכן ואיפה זה שום דבר. ובואו נשאל שאלה עקרונית, האם 1 מילי סיברט זה מסוכן או לא מסוכן, בהינתן שמתחת 100 מילי סיברט לא הצלחנו להראות שום אפקט רפואי. השאלה הזאת היא שאלה רגולטורית, והיא הפיבוט מאוד משמעותי בהתייחסות לבטיחות של אנרגיה גרעינית, והיא יש לה השפעה מאוד מהותית על התעשייה הזאת, והפיבוט של הסיפור הזה זה linear no threshold model. שבגדול המודל הזה אומר, קרינה היא מסוכנת, כל מנת קרינה היא מסוכנת, ולכן צריך לשאוף לאפס כל חשיפה לקרינה, והדבר הזה משליך על איך אנחנו בונים כורים ועל מנגנוני בטיחות, ואיך אנחנו מתייחסים לאיפה אפשר לבנות כורים, מבחינת הסיכונים לבריאות הציבור ולאוכלוסייה. אז הרעיון הוא כזה, אנחנו יודעים שבהרבה קרינה יש הרבה נזק, אנחנו יודעים לחשב, למדוד ולהוכיח בניסויים טבעיים שקרו
בהירושימה לדוגמה, אנחנו יודעים לכמת את הנזק, ואנחנו נעביר קו אקסטרפולציה לינארית מהאזורים האלה של חשיפה מאוד גבוהה, ונעביר אותו דרך אפס. וזה אומר שככל שהחשיפה יותר קטנה, ככה הנזק או ההסתברות לנזק יותר נמוכה, אבל אין מצב שגם קרינה מאוד מאוד קטנה לא עושה נזק. הדבר הזה, לא רק שאין לו הוכחות, כמו שאמרתי, לא יודעים להראות שיש נזק בחשיפה נמוכה, אלא גם זה הולך נגד דברים שאנחנו יודעים, אנחנו כל הזמן מוקפים בקרינה, וזה לא משנה אם אנשים גרים באזור עם קרינה 1 מיליסיברט ממוצע בשנה או 7 מיליסיברט בשנה, אין להם תוחלת חיים יותר נמוכה, אין להם יותר תחלואה, אין לזה שום משמעות במבחן התוצאה, זה נגד הניסיון האנושי נקרא לו, ונגד הניסויים כמובן שאף אחד לא הצליח להראות את האפקטים בקרינה בכמות מאוד מאוד נמוכה, וגם עובדתית אנחנו יודעים שהגוף שלנו כל הזמן מתקן נזקים שנגרמים מקרינה טבעית, ויש בתאים מנגנונים שמתקנים נזק ל-DNA וכו' וכו', זה ביולוגיה בסיסית, בסדר? הביולוגיה שלנו התפתחה לפני מיליארדי שנים, שהמכונה הזאת הייתה חשופה להרבה יותר קרינה מאשר יש היום, כי האטמוספירה עוד לא הייתה מספיק מגינה, האבולוציה גרמה לזה שהביולוגיה יודעת להתמודד עם קרינה. אז כל הדבר הזה הוא לא כל כך מסתדר. לקחת את זה לאבסורד ולהראות למה הדבר הזה מביא אותנו לקיצוניות, בואו נעשה רגע אנלוגיה של נפילה מהגובה. כי פה יש לנו אינטואיציות קצת יותר טובות מאשר קרינה. אם אנחנו נופלים מגובה של 10 מטר, רוב הסיכוי שנמות, אם אנחנו נופלים מגובה של 3 מטר, נגיד, אני סתם ממציא, 30% למות, ואנחנו נופלים מ-30 סנטימטר, אז יאללה, צריך להיות לנו מזל די גרוע, או שאנחנו מאוד מבוגרים, יש נגיד סיכוי של 1% למות מהנפילה הזאת. בוא נניח שזו הסטטיסטיקה הידועה וזה אפשר להוכיח, אבל אין לנו שום הוכחות שמישהו ימות עם הנפילה שלו מגובה של פחות מ-0.3 מטר. אז אנחנו לוקחים את שלושת הנקודות האלה ומעבירים קו לינארי וגורמים לו לעבור דרך 0. ואנחנו אומרים, משפט שהוא די סביר, נפילה מכל גובה היא מסוכנת, וצריך להימנע מנפילות מכל גובה, ולכאורה אנחנו יכולים להגיד שזה משפט סביר, וצריך להימנע מנפילות מכל גובה גם אם הוא נמוך. אנחנו בעד, זה יותר בטוח, יותר טוב. עכשיו נעשה זום אין על האזור של הסנטימטרים, בסדר? אז לקחנו את המודל שלנו והעברנו את הקו הזה דרך 0, אבל עכשיו אין לנו שום דאטה, זה רק הקו הזה שהעברנו שרירותית, ואנחנו מגלים שמדרגה ממוצעת בגובה של 12 סנטימטר, יש 1% סיכוי למות מהמודל שלנו. עכשיו לי יש מדרגות בבית, אני עולה יורד 10 פעמים בערך, זה די נס רפואי שאני חי איתי עד הגיל המופלג שאני חי בו, כי זה מאוד מסוכן, זה קצת אבסורד, כמובן, ואם אנחנו מסתכלים על סנטימטר, נפילה מגובה של סנטימטר, יש לנו 0.1% סיכוי למות. עכשיו, תראו מה קורה אם אנחנו גרים בעיר שהרצפים לא עשו עבודה מושלמת, ועל המדרכות יש מדי פעם קפיצות של 1 סנטימטר על המדרכות. בעיר של 10 מיליון תושבים, עם הסתברות של 0.1% למות מסנטימטר קפיצה, יש 10,000 איש שימותו בעיר של 10 מיליון. ולכן צריך לפנות את העיר הזאת, כי זה סכנת נפשות. זה האבסורד שמביא אותנו, ההתייחסות הזאת לרמות מיקרוסקופיות של קרינה שהן בטלות ושישים לעומת הניסיון שלנו, והדבר הזה יושב וקצת מפריע לנו להשתחרר מהפחד הזה מקרינה שמקיף את כולנו. יפה, אז לסיכום, לא נפגעו יותר מדי אנשים בקרינה, בטח יחסית לאלטרנטיבה, ויכול להיות שאנרגיה גרעינית היא בטוחה יותר מדי, לא בגלל שאני רוצה שאנשים ייפגעו, אלא בגלל שרמת הבטיחות שמושגת כיום בכורים גרעיניים, תחשבו על זה, בפוקושימה 4 כורים ספגו את התאונה, 3, ספגו את התאונה הכי גרועה שאפשר, ואף אחד לא נפגע מקרינה. זאת אומרת, אנחנו באמת בטוחים, ויכול להיות שאנחנו מגזימים ויש לזה מחירים כלכליים. אני לא חלילה טוען שצריך לבנות כורים פחות בטוחים, אני אומר שצריך להיכנס לפרספקטיבה ולהסתכל על הדברים האלה בצורה קצת יותר רציונלית. בייחוד זה שאם אנחנו כל כך מפחדים מגרעין, אז אם אנחנו לא בונים גרעין, אנחנו בונים פחם וגז, והרבה יותר אנשים ימותו, וזה עובדה, בסדר? מילה על דלק גרעיני, מה שנקרא פסולת גרעינית, אוי אוי אוי, יוצאת פסולת גרעינית מכורים גרעיניים, תסלחו לי שאני קצת פרובוקטיבי, אבל זה בנפשי.
אז זה נראה נורא מפחיד, ואנשים אומרים שזו סיבה טובה לא להשתמש באנרגיה גרעינית, אבל למעשה זה בעיה סופר סופר קטנה, בגלל הנצילות האדירה של אנרגיה אטומית. כמו שאמרנו קודם, 100 טון של דלק משומש, של דלק גרעיני, זה 5 שנים כפול ג'יגוואט הספק. מיליון אנשים, 100 טון, 6 שנים יכולים לקבל חשמל. אפשר להכניס את כל הפסולת הגרעינית של ארצות הברית לתוך מגרש פוטבול, וזה ייכנס בלי בעיה. בסדר, הכמויות הן נורא קטנות, זה א'. דבר שני, זה בזבוז נוראי, כי 99% מהפוטנציאל האנרגטי עדיין נמצא בדלק משומש שיוצא מכור גרעיני סטנדרטי. בסדר? אז אפשר למחזר את זה, ויש מדינות כמו צרפת שעושות את זה, ממחזרות את זה ומשתמשות בזה שוב. זה לא פסולת, זה אפשר למחזר. הדבר השלישי, אבל זה רדיואקטיבי למיליון שנה, אוי אוי אוי, מי יהיה פה לדאוג לפסולת גרעינית עוד מיליון שנה? אף אחד לא יהיה פה, זה אסון סביבתי נוראי. אז אם אנחנו מסתכלים רגע בצורה קרה, אחרי 600 שנה, אגב, ככה נראה פסולת גרעינית אמריקאית, ארצות הברית עוד לא פתרה את בעיית הפסולת הגרעינית, כל כור גרעיני, דלק שיוצא מהכור אחרי 10 שנים של קירור, נכנס לחביות הגדולות האלה, אפשר לעמוד לידם, אפשר לחבק אותם, אפשר לנשק אותם, אין שום חשיפה, אין שום בעיה. הקונטיינרים האלה לוקחים יחסית מעט מקום, וארצות הברית עם 100 כורים שעובדים משנות ה-60 המוקדמות, לא פתרו את הבעיה של, אבל אין שום בעיה, הנה, הם שמים את זה באתר, ואין שום בעיה סביבתית, אף אחד מעולם לא נפגע, ואף נזק לא נגרם לסביבה כתוצאה מדלק משומש של כורים גרעיניים אזרחיים. בסדר? זה עובדה. אחרי 600 שנה, הדלק הזה שהוא כל כך מפחיד אותנו, הוא באמת בהתחלה סופר סופר רדיואקטיבי, אני לא מזלזל בזה, מי שיתקרב לדלק גרעיני משומש שיצא מהכור ימות, בסדר? אבל אחרי 600 שנה, שזה מוחסן בחביות האלה, שצריך להחליף אותם אולי פעם ב100 שנה, הקרינה מפסיקה להיות מסוכנת, כי היא מפסיקה להיות קרינה של גמא, היא מתחילה להיות קרינה רק של אלפא. קרינת אלפא זה קרינה מאוד מאוד חלשה, האור שלנו, האור המת שיש לנו, יכול לעצור את הקרינה הזאת, אפשר לגעת בפולטי אלפא ולא לחטוף קרינה בתוך הגוף. הדרך היחידה להינזק מדלק הזה זה אם אתה מכניס אותו לתוך הגוף, אם אתה אוכל אותו, אם אתה מכניס אותו למחזור הדם משום מה, אז הוא יקרין עליך ואז הוא יעשה לך סרטן, אבל הוא לא שונה מכל רעל אחר שאיננו רדיואקטיבי ואתה בולע אותו, כמו קדמיום, כמו עופרת, כמו כל חומר אחר שהוא מסרטן, והוא מסרטן לנצח, בסדר? אז פסולת גרעינית היא הרבה הרבה פחות מפחידה ממה שאנשים נוטים לחשוב. יפה, אני רואה שאני לא עומד בזמנים, אז בואו נדבר טיפה על טכנולוגיה. מה הסטטוס כרגע? בסדר? אז שנת 2025 הולכת להיות שיא בייצור של אנרגיה גרעינית. חדי העין יבחינו שמי שתורם לשיא הזה זה הירוק. הירוק זה סין. סין בונה כמו משוגעת גם PV, גם רוח, גם גרעין וגם פחם. בסדר? חצי מהפחם בעולם זה סין. סין יורה בכל התותחים, ובגלל הגודל שלה היא גם אלופת העולם בגרעין, והיא תורמת לגידול המשמעותי בגרעין בעולם. אז כמו שאמרנו, הסינים בונים, יש השקעות אדירות, היצרנים המובילים זה סין, רוסיה ודרום קוריאה. 400 כורים בעולם מספקים כ10% מהאנרגיה החשמלית. יש מעל 80 פרויקטים חדשים שעובדים עליהם כרגע לכורים גרעיניים חדשניים, רובם כורים קטנים או זעירים, תכף נדבר על זה, ויש הייפ מאוד גדול לדאטה סנטרס, שכל ענקיות ההייטק משקיעות המון כסף ולפתוח כורים ישנים, בלהאריך חיים של כורים קיימים, ומשקיעות ישירות בסטארט-אפים של אנרגיה גרעינית מתקדמת. אז יש הרבה מאוד תנועה בשוק הזה, אנחנו פחות או יותר בשיא מעגל ההייפ. אבל כורים קטנים, small modular reactors, שתכף נדבר עליהם, יש בסין 2 כורים מקוררי גז, יש כור אחד שממש ממש עכשיו התחיל לעבוד של מלח מותח, ולסובייטים יש כור אחד שהוא מונח על רפסודה ומספק בסיביר חשמל. במערב אין שום דבר, ולא יהיה שום דבר לפחות להערכתי עד 2030. המערב בפיגור אדיר בסיפור הזה.
טכנולוגיה, אז דיברנו על הכורים הסטנדרטיים המאוד מאוד גדולים שדיברנו עליהם עד עכשיו, לוקח הרבה מאוד שנים לבנות אותם, הספקים של אזור ה-1000 מגוואט, ועכשיו יש איזשהו שינוי פרדיגמה, אמרו, תראו, זה פרויקטי תשתית נוראים, זה בטון, תפסנות, גובה 70 מטר, כיפה, המנופים הכי גדולים בעולם, זה פרויקט תשתית פסיכי, זה כמו רכבת תחתית גשר בית חולים ביחד, ובסוף מגיע בחור מהבקרת איכות, מהבטיחות, ואומר, רגע, זה לא בדיוק מה שאמרתם, תפרקו. זה פרויקט שהוא סיוטי, בייחוד שהוא כל כך נדיר שעושים אותו פעם בהרבה שנים, וזה אף פעם לא מצליח. במערב אנחנו יודעים שזה לא מצליח לנו, בלי קשר לתעשייה הגרעינית. אז אמרו, בוא נחתוך את הקשר הגורדי הזה, נפסיק לעשות פרויקטי תשתית ענקיים, נעשה כורים קטנים, נבנה את רובם בבית חרושת ונסיע אותם לשטח ונתקין כור גרעיני במקום לבנות אותו. זאת אומרת שכל המעטם, המבנה הכיפתי העצום הזה, הוא בהיכל פלדה שמיוצר במפעל, ואנחנו רק נרכיב את זה בשטח, ניפטר מהפרויקט תשתית העצום הזה, שזה מחשבה מאוד נכונה והגיונית, אבל אנחנו נשלם בזה שהעלות שלהם תהיה יותר, ההספק שלהם יהיה כמובן נמוך בהתאמה, ויש דרכים לקחת את זה לקיצוניות של בואו נעשה מיקרו-קור, פחות מ10 מגוואט, והוא ייכנס למשאית ונוכל, או למטוס, ונוכל להטיס אותו בעולם ולהביא הספק. הסיפור הזה של מיקרו-ריאקטור, הלקוח של האירוע הזה זה כנראה רק צבאות, וספציפית הצבא האמריקאי שרואה צורך לפתוח בסיסים בכל מיני מקומות בעולם ולהטיס אותם מעכשיו לעכשיו. ה-DOD, ה-Department of Defense, מממן את המיקרו-קורים, ה-DOE, ה-Department of Energy, מסתכל רק על SMR. אני חושב שזו הפרדה נכונה. אם אנחנו מסתכלים על טכנולוגיה, אז הכורים הנוכחיים זה כורים גדולים של 800 מגוואט, מקוררים במים עם דלק אורניום אוקסיד בהשערה של עד 5%, מה שהזכרנו קודם, והנוטרונים שבהם הם טרמיים, מה שנקרא, זה מתקשר לנקודת העבודה של הנוטרונים, והמודל העסקי הוא, אני אמכור לך תחנת כוח, אתה חברת חשמל, אני יצרן, אני אקנה לך תחנה, אני אמכור לך את הברזלים, התחנה היא מעכשיו שלך, בהצלחה וביי. זה היה מה שעשו ב-60 השנה האחרונות של התעשייה הזאת, ועכשיו אנחנו פותחים בעצם across the board את כל המודל הזה, דיברנו על הגודל קודם, פותחים לכורים שאינם מקוררי מים, מה שנקרא Gen 4 Reactor, שבהם מחליפים את המים בכל מיני נוזלי קירור אחרים. את הנושא של הדלק פותחים להעשרה יותר גבוהה, לסוגים אחרים של דלק, ואפילו לדלק שהוא לא בתצורה מוצקה, אלא הוא מומס כבר בתוך איזשהו מלח. וברמת הנוטרוניקה אנחנו נעשה כורים שהם לא בנקודת העבודה המסורתית של כורים טרמיים, אנחנו נעשה נוטרוניקה קצת אחרת, ומבחינת מודל עסקי לא פחות חשוב, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לכלכלה המודרנית, אז אנחנו נמכור חשמל, וכל הצרות של התחנת כוח הגרעינית זה של היצרן והבעלים, אנחנו פשוט נמכור לרשת חשמל, אנחנו נמכור למפעל שצמוד אלינו חשמל, אנחנו נמכור חום, אנחנו נמכור חשמל לדאטה סנטר, אז כל הסיפור הזה הוא מאוד שונה מלמכור לחברת החשמל את הברזלים, ובהצלחה. הערה לפרוטוקול, וחשוב להבין את זה, אנחנו קוראים לזה Advanced Nuclear, אבל זה לא מאוד חדש. זה אומנם מתקדם, או יותר נכון שונה ממה שיש היום, אבל כמעט כל הכורים שהיום בבנייה זה קונספטים שנבדקו ב-60 שנה האחרונות, נבנו להם מוכיחים טכנולוגיים, לפעמים נבנו להם מדגימים בהספק נמוך, לפעמים נבנו להם תחנות ענקיות של ג'יגוואט, והם לא התקדמו מסחרית לשום מקום, בסדר? אז כשמישהו משחזר את הכור שהיה לפני 40 שנה, זה לא מאוד חדשני, הלוואי שהוא יצליח, אבל זה לא שיש טכנולוגיה עכשיו שאין, הם כבר בדקו כמעט את הכל בעבר, בסדר? זה חשוב להבין. יפה, אנחנו ממש על הקסקס, בואו נדבר שנייה על ישראל, ונסיים בזאת ונעבור לשאלות. אז חשוב להבין שישראל במשבר אנרגטי, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל בתחום האנרגיה אנחנו צריכים להסתכל 20 שנה קדימה, וכשאנחנו מסתכלים לשם אנחנו רואים כמה דברים מדאיגים. ראשית, הגז ייגמר, כמו שהבריטים, כמו שההולנדים למדו, הגז נגמר במאגרים, בהערכה היא שתוך 20 שנה, באמצע שנות ה-40, ישראל תתחיל לייבא גז, כי לא יהיה מספיק תפוקה מהמאגרים שנשארו במדינת ישראל, ואנחנו נצטרך לקושש בשוק האנרגיה העולמי
אם ב-LNG ואם בזה צינור גז שעובר דרך מדינות שלא תמיד חברות שלנו, ובמקרה של אירועים ביטחוניים, וברוך השם השנתיים האחרונות לימדו אותנו שאנחנו לא יודעים למה לצפות, במקרה כזה אנחנו בבעיה, בסדר? בנוסף, במקביל לאירוע הזה, הצריכת אנרגיה של ישראל צפויה להכפיל את עצמה פי 2.5-3 עד 2050. אם עושים חשבון ורואים מה יש בקנה עכשיו בבנייה, זה אומר שאנחנו צריכים להוסיף ג'יגוואט כל שנה מ-2030 ל-2050 לפי התחזיות של נוגה. זה המון המון הספק, בסדר? לא פשוט. ראינו כבר ש-PV והגירה זה פתרון מוגבל, הוא כנראה לא ישים, לא מבחינת שטח, לא מבחינה כלכלית ולא מבחינה הנדסית. מה קורה בשכונה? מצרים בונה 4 כורים גרעיניים מערבית לאלכסנדריה, רוסים, הטורקים בונים בין 2 ל-4 כורים גרעיניים, הם רוצים להיות גם ליצרנים, להיות האב אזורי של אנרגיה גרעינית. איחוד האמירויות, לאיראן יש כורים אזרחיים, סטנדרטיים לחלוטין, עשינו להם הרבה נזק, לא לכורים הסטנדרטיים האזרחיים, יש להם כור אחד סטנדרטי אזרחי של 800 מגוואט. איחוד האמירויות בנו 4 כורים דרום קוריאנים, בהספק כולל של 5.7 ג'יגוואט, מספק 25% מהחשמל באיחוד האמירויות, בסדר? עשו פרויקט דוגמה לכל העולם על איך עושים את זה נכון. הדרום קוריאנים הם מאוד מאוד פופולריים עכשיו, בגלל שהם הדגימו שהם יודעים לעשות את זה במדינה לא גרעינית, לבנות מאפס תחנות גרעיניות בהצלחה רבה. ערב הסעודית שמה את זה על השולחן מול האמריקאים, הם רוצים תעשייה גרעינית אזרחית, והם רוצים גם העשרה, רחמנא ליצלן, הם שמה, משהו הם יקבלו, הירדנים מאוד רוצים וכו' וכו'. אנחנו תקועים כי אנחנו לא חתומים על האמנה לאי הפצה של נשק גרעיני, על ה-NPT, אין לנו יכולת ייצור עצמית לדברים האלה, אין לנו תעשייה כזאת, ובעיקר אין לנו החלטת ממשלה שחייבים את זה כפתרון. ברגע שממשלת ישראל מחליטה שזה חייב להיות על השולחן, משרד האנרגיה כבר שם את זה על השולחן, אמר זה חייב להיות חלק מסל הפתרונות האפשריים לישראל ב-2050, ברגע שהממשלה אומרת, אוקיי, בואו נעשה בדיקת התכנות לאנרגיה גרעינית, מתחילים להתניע את הגלגל הזה, לפני שעושים את זה, הכל תקוע, והפתרונות יכולים להיות אחד משניים, או שבסיוע אמריקאי נמצא איזשהו פתרון גיאופוליטי, דיפלומטי, כדי שנקבל איזשהו פטור ויקנו לנו אנרגיה גרעינית, זה רק בתיווך אמריקאי, או שאנחנו נפתח בעצמנו כל מיני דברים שמדינת ישראל לא קיבלה, לא הסכימו לתת לה, היא הצליחה לעשות לבד, ויצאו מזה דברים טובים, זה פתרון שני, הוא מאוד יומרני, הוא מאוד לא פשוט, אבל לפעמים אין ברירה, ואולי זה יביא לפתרון הראשון הדיפלומטי, כי יראו שאנחנו מסתדרים בלעדיהם. בכל מקרה, לאיזה כיוון שמדינת ישראל רוצה לקחת, אנחנו חייבים להתחיל, כי 20 שנה זה לא הרבה זמן, ואנחנו נתחיל ייבוא גז. אנחנו חייבים להיות עם תשתית מוכנה ליום הזה שנתחיל לייבא גז. זהו, על ה-NPT אני לא ארחיב, יש 4 מדינות שלא חתומות על ההסכם לאי הפצה של נשק גרעיני, פקיסטן פתרה את הבעיות שלה מול סין, היא קיבלה כורים סינים, הודו בנתה לעצמה כורים הרבה מאוד שנים, ופתרה את הבעיות שלה מול העולם עם ארצות הברית ועכשיו פתוחה. לשתי המדינות האלה יש נשק גרעיני, נשארו ישראל וצפון קוריאה, זו החבורה שלנו שהם לא חתמו על ה-NPT ולא יכולות לקבל ולקנות אנרגיה גרעינית מאף אחד. יפה, נראה לי שאני עוצר בשלב הזה, ובואו נדבר על שאלות. אז אני אקריא חלק מהשאלות שהן מופיעות. קודם כל, תודה רבה לדני, היה ממש ממש מעניין. וקצת ממשיך את הנושא האחרון שדיברת עליו. איך מתמודדים עם עניין של חוסר רגולציה, ואיפה אתם מתכננים לבנות? אנחנו בגדול, כדי שמדינה תיכנס לתחום האנרגיה הגרעינית ותקים בשטחה תחנות כוח גרעיניות, יש תהליך מאוד מובנה שהמדינות משתדלות לעקוב אחריו, וזה מין ממש פרוטוקול כזה של דברים שכתבה הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, סבא, שאומר איזה דברים צריך לעשות. בין הדברים האלה צריך להגדיר את הרשות הרגולטורית, לחוקק אותה בחוק, לתקצב אותה, לאייש אותה וממש לבנות את התשתית הרגולטורית המדינתית. היום יש איזושהי תשתית רגולטורית שיושבת בוועדה לאנרגיה אטומית הישראלית, יש רשות בטיחות ורישוי והם מוסמכים, לדוגמה, כור המחקר בנחל סורק, הממ"ג,
הוא כור שקיבל רישיון מהגוף הרישוי של הוועדה הישראלית לאנרגיה אטומית. אז יש איזשהו סוג, אבל זה תהליך שצריך לעבור אותו. מבחינת איך זה פוגש אותנו את נוקלריטי, אנחנו ננסה לעזור למדינת ישראל בשנתיים הקרובות לקבל את ההחלטה הנכונה ולצאת לדרך בכל שיטה שמדינת ישראל לא תבחר, לצאת לתוכנית של אנרגיה גרעינית, וזה אומר שיהיה רגולציה ויהיה איך לבנות את זה. אם מדינת ישראל לא תצליח לצאת לדרך בתוכנית כזאת ולא תוכל לקבל, יחד עם הסעודים, לקבל איזו הנחה מטראמפ ולקבל אנרגיה גרעינית, לא ייפטר הבעיה של ה-NPT, אנחנו נאלץ לקחת ולבנות את זה בחו"ל, ואנחנו נמצא את המדינה שיכולה ומתאימה כדי לעשות אצלה את הפיתוח וההקמה של הכור הראשון. תודה על התשובה, מקווה שזה סיפק מי ששאל אותה. אפשר גם להגיד מי שאל את השאלה, זה גם מוזר. כן, בוא נראה. שכתבתי לי פה על דף. כן, כל הצ'אט מופצץ. בכל מקרה, ניגש לשאלה השנייה. יש חסרונות ביטחוניים בזה שכור גרעיני יכול להפוך בעצם למטרה במדינה כמו ישראל? יכול ליפול טיל, יש איזושהי סכנה ביטחונית, מקרינה, משהו מעבר לזה? בהחלט יש סכנה. אנחנו ראינו לאחרונה מה טילים בליסטיים יודעים לעשות לבטון, לצערנו הרב, ובהחלט הנחת העבודה של מדינה כמו שלנו זה שאנשים רעים ינסו לפגוע בכורים גרעיניים, למרות שזה פשע מלחמה מוגדר. בהחלט ייתכן שאנשים ינסו לפגוע בכורים גרעיניים, ואני לא הרגולטור של מדינת ישראל, אני לא מחליט את הדברים האלה, אבל אם היו שואלים אותי, אני חושב שהנחת העבודה של רגולטור היא שמתישהו במהלך חייו של הכור יהיה מלחמה, ולמרות כל המאמצים יש הסתברות לא זניחה שכלי נשק צבאי יפגוש את הליבה של הכור. והשאלה היא מה ההשלכות על האנשים והסביבה כתוצאה מאירוע כזה. אני אגיד שבהיבט הזה לכורים קטנים יש יתרונות מאוד מאוד משמעותיים במדינה כמו שלנו, בגלל הפוטפרינט, בגלל הגודל, הנפח הקטן של כורים של SMR'ים, אתה יכול להטמין אותם בתת קרקע בצורה הרבה יותר זולה ופשוטה ולא דמיונית. אתה לא יכול להטמין כור גדול, זה דמיוני. אתה יכול למגן אותם בצורה פסיבית, בצורה הרבה יותר זולה, ותוחלת הנזק, כמות הקרינה שתשתחרר באירוע כזה מלחמתי, קטנה בהתאם. אתה יכול להמשיך ולהגיד, אנחנו נשתמש ב-SMR'ים בטכנולוגיות שאינם מים, וזה יקטין עוד יותר את הנזק הסביבתי, ואז כשאתה עושה את החשבון, אתה אומר, אוקיי, ב-Worst case scenario, שיפגע בחימוש בכור גרעיני במדינת ישראל בזמן מלחמה, מה הנזק, כמה אנשים ייפגעו, מה כמות הקרינה שתתבזר לסביבה, והאם זה סיכון שאני יכול לחיות איתו במתאר של מלחמה. אז צריך לשים את המספרים האלה על השולחן, ולחשוב אם זה סיכון הגיוני למדינת ישראל אל מול האלטרנטיבות. שוב, לא אני מחליט, אבל התחושתי היא שזה כנראה סיכון שמדינת ישראל יודעת לעמוד בו, ולראיה יש כור גרעיני בנחל סורק עם 100 טון של דלק מוקרן, ואנחנו חיים עם הסיכון הזה. אולי אנחנו לא מודעים לו, אבל המדינה חיה עם סיכון כזה, בסדר? הבנתי. ובואו נדבר רגע על SMR. כמה כורים כאלה יש שנמצאים פעילים כבר היום? אם גם יש איזשהו הבדל בעלות לקילוואט שעה בין SMR לכורים גרעיניים גדולים? אז ככה, SMR'ים שעובדים פעילים, יש, כמו שציינתי, 3 בסין ואחד ברוסיה בסיביר. במערב אין שום דבר. יש עכשיו פרויקטים שמתחילים את הבנייה, אני חושב שהבא בתור שנראה מגיע ממש לשוק, זה כור 300 מגוואט של GE Hitachi BWRX 300, שהם יש להם פרויקט בקנדה, הם בדיוק חתמו חוזה, הם התחילו לבנות אותו, ואינשאללה זה הדבר הראשון שיקרה במערב שהוא יהיה משמעותי. מבחינת עלויות, וזה אולי זה הזמן להיכנס לחלק שפספסנו, שזה הסיפור הכלכלי, בסדר? בסופו של יום, כורים, האנרגיה הגרעינית נכשלה במערב בגלל שהיא לא הייתה תחרותית מספיק כלכלית, והשוק הפרטי הפסיק להתעניין בה, ואז התעשייה הזאת גברה.
עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על המצב הנוכחי, הכורים הגדולים הם עולים עשרות מיליארדים של דולרים, וממשלות עשירות יכולות לבנות אותם, ואף אחד אחר לא יכול. כן, לכאורה אנחנו עוד לא רואים את זה, אבל עקרונית, החשמל שכורים גדולים מייצרים יכול להיות זול יחסית ותחרותי, אם בונים את זה כמו שצריך. לא, אי אפשר לקחת כדוגמה את 5 כורים האחרונים שבנו במערב, כי זה פשוט לקח 15 שנה וזה לא דומה לכלום, אבל אם יצליחו לייצר איזשהו תהליך איטרטיבי של בנייה של כורים גדולים, כמו שעשו בזמנו בצרפת או בדרום קוריאה, אז החשמל שהכורים האלה יצרו יהיה יחסית זול ותחרותי בשוק, אבל רק מדינות עשירות יוכלו להרשות לעצמם לבנות כאלה פרויקטים. SMRים, by design, יעלו הרבה פחות. אנחנו מדברים על השקעה של מיליארד, 1 או 2 מקסימום, והכורים האלה נגישים להשקעה של השוק הפרטי. חברות אנרגיה יכולות להרשות לעצמם להרים פרויקט כזה, אנחנו רואים את זה כל הזמן. מצד שני, יש ריסק מאוד גדול שהחשמל בהם יהיה יותר יקר מאשר הכורים הגדולים, והוא יהיה מספיק יקר כדי להיות לא תחרותי בשוק, וזה הדבר שהכי מפחיד בתעשייה הזאת, שה-SMRים האלה לא יצליחו להוכיח את עצמם במבחן השוק, הם יבנו כור יחסית בזול, שייצר חשמל יחסית יקר. בסדר? הסיבה שזה קורה היא מאוד בסיסית. יש חוק ברזל בטכנו-כלכלה שנקרא Economy of Scale, שאומר שככל שהרכיב ייצור שלך, המפעל שלך יותר גדול, ככה העלות ליחידת ייצור יותר נמוכה. יש לזה הרבה מאוד סיבות, חלקם כלכליות, חלקם הנדסיות, חלקם פיזיקליות ממש, וזה הסיבה שלדוגמה בכל תעשייה שתסתכלו עליה, דברים נהיים יותר גדולים. אם מסתכלים על אוניות של קונטיינרים, אתם רואים שהן פשוט הולכות וצומחות וצומחות, בשלב מסוים זה גדול מדי להיכנס לנמל ואז זה יעצור, אבל זה ממשיך לגדול כל הזמן. האויבים המרים שלנו, טורבינות הרוח, האויבים המרים של התעשייה הגרעינית, הולכים וצומחים כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. באיזשהו שלב זה גדול מדי בשביל לשנע אותו ואז זה יפסיק לגדול, אבל אתם רואים שזה נהיה יותר גבוה ממגדל אייפל. בסדר, הטורבינות האחרונות שבונים בסין זה פסיכי, וזה כי זה מייצר חשמל יותר ויותר זול ככל שזה יותר גדול, זה economy of scale. אז השאלה שאף אחד לא יודע לענות עליה, זה ייקח כמה שנים עד שנדע את התשובה, זה האם האפקט השלילי הזה של SMR, הם פשוט הולכים לבנות בהגדרה חשמל יותר יקר. והשאלה אם יוכלו לקזז את זה, בזה שהם יבנו את זה במפעל, הם ייפטרו מהפרויקט התשתית, הבטון והמלט הענקי הזה, הם ייצרו בווליום במפעל, אז העלויות ירדו, הם יהיו יותר קטנים, יהיה להם רישוי יותר קל וכו' וכו'. יש כל מיני סיבות שאולי יעזרו ל-SMRים להיות יותר זולים, ושאלת השאלות זה האם זה באמת יקרה, ואף אחד לא יודע את התשובה עדיין, והשנים הבאות נגלה. מעולה, תודה רבה דני. ניגש ככה לשאלה הבאה, שאולי גם תהיה השאלה האחרונה. מה ניתן ללמוד ממדינות מובילות בתחום האנרגיה הגרעינית? זה יונתן כהן שואל פה. כמו צרפת, אם רואים שם גם מבחינה בריאותית תחלואה נמוכה יותר מסרטן, האם ניתן להתניע פתרון דיפלומטי מול צרפת ולא רק מול ארצות הברית? זה השאלה. אוקיי, אז יש פה כמה דברים. מבחינה בריאותית, אין אפקט שלילי, כמו שהראינו קודם במספר שקפים, אין אפקט שלילי לאנרגיה גרעינית, אבל אין אפקט חיובי. זאת אומרת, אף אחד לא טוען שקרינה, למרות שאגב יש ניסויים שמראים את זה, אבל אף אחד לא טוען ברצינות שזה טוב להיחשף לקרינה בצורה יזומה, ולכן אין אפקט שלילי לקרינה, גם אין אפקט חיובי. אז אתה לא חושב שאתה תצפה לתחלואה יותר נמוכה במדינות שיש בהן יותר אנרגיה גרעינית. לעניין הזה אני לא רואה את הקשר. מבחינת האם אפשר מול צרפת לעשות מאמצים דיפלומטיים, קטונתי. אני מניח שאפשר, היסטורית יש יחסים טובים עם הצרפתים באזורים האלה, אבל האם יש לצרפת את הכוח לשכנע את כל החברים במועדון ה-NSG, זה הקרטל של יצרני האנרגיה הגרעינית, זה הארגון שאוכף את האיסורים של ה-NPT, האם הצרפתים לבדם יוכלו להטות את כל הארגון הזה כדי לפתוח את ישראל לשוק או לא? לא יודע, שאלה טובה. ארצות הברית כבר עשתה את זה כשהיא פתחה את הסיפור הזה להודו, לא ברור שצרפת יודעת לעשות את זה בשביל ישראל, קטונתי. היה שם עוד משהו בשאלה הזאת, או שפספסתי משהו שם? לא, לדעתי זה הכל.
אולי אפילו אם אפשר ללמוד משהו מבחינה תכנונית של הכורים, של רשת אנרגיה מאנרגיה גרעינית, לא רק מבחינה בריאותית. אז יש היסטורית כורים, בגלל הגודל שלהם, הם היו חלק מתשתית האנרגיה שנכנסה והתאימה לתשתית התעשייתית הקיימת במדינות מתפתחות, שהמירו את התחנות הגזיות הגדולות לתחנות גרעיניות, והמבנה של הרשת נשאר יחסית דומה עם קווי הולכה, מתח גבוה וכולי, ולא היה שם שינוי דרמטי באיך שהרשת בנויה. כשאנחנו מדברים על SMRים, קורים שני דברים מעניינים שצריך להתייחס אליהם. ההספק של יחידה בסיסית של SMR הוא קטן יותר בהגדרה. עכשיו, אתה יכול להגיד, אני אשים 4 SMRים באותו אתר, ואני אקבל את אותו ג'יגוואט שיש לתחנות הגדולות, ושום דבר לא השתנה. וזה נוח אם אתה עכשיו נכנס ברגלי תחנה פחמית גדולה, והתשתית קיימת, אז זה מאוד סביר לעשות דבר כזה, כי ההולכה כבר קיימת. מצד שני, אתה יכול להגיד, בגלל ההספק הנמוך, ובגלל שאני יכול לשים אותו יחסית קרוב לצרכנים, בגלל היתרונות הבטיחותיים שלו, יכול להיות שאני יכול לעשות תחנות כוח הרבה יותר מבוזרות, ולכן אני יכול להסתפק בקווים, נגיד, של 161 קילו וולט ולא 400 קילו וולט, כי ההספק והמרחקים שאני עובר יותר נמוכים. ואז יש יתרונות משמעותיים בלפזר תחנות קטנות ברחבי המדינה, ולהשתמש בתשתית מתח שהוא לא אולטרה גבוה, אלא רק גבוה, של 161 שיש הרבה יותר ממנו, לקצר זמנים, לקצר עלויות, וגם לקבל חסינות, כי אתה מפזר את התחנות כוח האלה, ולא מרכז אותם במקומות שהם מגדילים את הסיכון שלהם לתקלות ותקיפות וכו'. אז זה מה שאני יכול להגיד על איך זה משתנה בשביל SMR. אחלה. ממש שאלה אחרונה שאני רואה פה בצ'אט. בואו נסתכל על העתיד הרחוק, כמו שגם דלקים פוסיליים זה מה שיכול מתישהו להיגמר, האם זה משהו שנמצא גם בעניין של האנרגיה הגרעינית, עם יסודות וחומרים כמו פלוטוניום ואורניום, זה משאב שהוא ייגמר לנו מתישהו. זו שאלה מצוינת. לכאורה אתה יכול לעשות כל מיני חישובים נאיביים ולהגיד, עשינו אותם כמובן, להגיד אם כל העולם יעבור לייצור חשמל באנרגיה גרעינית, תוך כמה זמן ייגמר משאבי האורניום. והתשובה היא לא מאוד משמחת מספר שנים בודדות. אבל, ויש פה אבל גדול, ההנחה היא שאתה ממשיך לבזבז 99% מהאנרגיה שיש בתוך אורניום, כמו שאנחנו עושים היום, ולא ממחזר אותו, וזה מרוויח לך הרבה מאוד שנים של עבודה אם אתה ממחזר את הדלק הזה, ובאמת, כשאתה מגיע למצב שיש מספיק capacity של אנרגיה גרעינית, זה אפילו נהיה יחסית כלכלית לעשות את זה, היום זה פשוט לא משתלם. אז אתה יכול למחזר את הדלק ולהעריך בצורה משמעותית את הדבר הזה. הדבר השני זה, אם הביקוש עולה, המחיר של האורניום עולה, ואז יש חברות קריאה שנכנסות ופותחות מחצבות חדשות, ואתה מגלה הרבה אורניום שלא גילית. אני מזכיר שהנפט היה אמור להיגמר כבר 6 פעמים משנות ה-70, והם מוצאים עוד נפט, ועכשיו מוצאים אותו בפרקינג מהחול, וכשיש ביקוש, השוק מוצא איפה לחפש. והדבר האחרון, שהוא אפילו כבר לא מדע בדיוני, כמות האורניום שיש במי הים, היא יכולה להספיק לאנושות לאלפי שנים, בסדר? ואפשר להפיק ממי ים אורניום, וכשזה יהיה מספיק חשוב, זה יהיה גם כלכלי וזה יעבוד, זה קיים, בסדר? ויש גם דברים עם תוריום וכולי, לא ניכנס לזה, בגדול, נאיבית אתה יכול לחשוב שזה בעיה, פרקטית זה כנראה מאוד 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 רחוק, וכנראה לא בעיה. וואו, מעניין ממש ממש, לא ידעתי שאפשר לעשות את זה מהים. מדהים. אוקיי, זה הכל דני, תודה רבה על הרצאה ממש ממש מרתקת וגם על שאלות ותשובות שענית פה להרבה אנשים. אני רואה שיש פה כמה חבר'ה ששואלים עבור המייל שלך, נשלח בטח בקבוצות, או שאתה רוצה ככה לשלוח הנה, פה בצ'אט. הוא פה בפינה הימנית למעלה. אחלה. כולם, תודה רבה שנכנסתם, שנשארתם פה עד הסוף. היה לנו ממש כיף איתכם. תודה רבה על ההזדמנות, אדיר, אוהד ואיגנייטד ספארק, היה תענוג. תודה רבה דני. לכולם.